היום הגיע הרגע הגדול. צריך בפינצטה לבחור חברים. ובקיצור בלגן אחד שלם. לא הצליחי לרגע. באמת אמרת לי? חיים מלא, וואו. איזה יום שמח לי היום, איזה יום. איזה יום שמח, יום של הפתעות, כי היום טל כהן מתחתנת. היום הגיע הרגע הגדול. יו, אני מה זה מתרגשת בשבילה, אימאלה. אני יודעת כמה שהיא מתרגשת. החתונה באשקלון, אז יש לי חתיכת נסיעה לדרום. השעה עכשיו 12:02. אז אני אתחיל להתארגן. זה מה זה מוקדם להתחיל להתארגן, אבל תכלס הקבלת פנים מתחילה ב6:30 בערב, שזה מוקדם. טוב, אני חושבת לעשות את הקוקו הקבוע שלי, המתוח. טל רואה לי את הוולוגים, ובטח שהיא תראה את הוולוג הזה. אז תגיבו לה בתגובות, מלא מזל טוב, עם מה זה תשמח לקרוא את זה. ובטח גם היא תעלה וולוג חתונה. כבר הראיתי לכם 1,000 פעם איך אני עושה את הקוקו המתוח שלי. מלא. וקס, שיחזיק את זה ברמות על חלל, וופ! תגידו לי איך זה נראה, יצא לי טוב הפעם? גם מאחור זה נראה טוב, אין לי את הגבעה הזאת שתמיד יש לי פה. עכשיו טונה של ספרי. שהפוני לא יצא החוצה. סיימתי, ייי! אוקיי, עכשיו אני אעבור לשלב המייקאפ. תוך כדי נתאפר ונחפור, כמו שאני אוהבת. אתם זוכרים בסרטונים של יוטיוב של פעם, שזה היה ממש טרנדי לעשות מתאפרת ומקשקשת? כל מיני ביוטריות היו עושות את זה, אני פשוט תמיד עושה את זה בוולוגים. I like to לחפור. אז למי שלא יודע, ב-2011 טל פתחה את הערוץ יוטיוב שלה. אז אם אני לא טועה, היא הייתה בחטיבה, אני הייתי בתיכון. טל באמת הייתה בין היוטיובריות הראשונות בישראל, אני אפילו חושבת שהיא הייתה הראשונה, ובאמת היא הייתה בין ההשראות שלי לפתוח ערוץ ביוטיוב. אני הייתי צופה תמיד בסרטונים שלה. היא התחילה גם כביוטרית, היא הייתה עושה מלא סרטוני איפור. אז בזמנו זה היה מאוד מקובל להיות ביוטרית, מלא בנות עשו איפור כתחביב, חלק היו גם מהפרות מקצועיות. טל מן הסתם עשתה את זה בתור תחביב, היא הייתה עושה המון איפור, אופנה, טיפוח, והייתי צופה בה ובעוד כמה ביוטריות, והייתי אומרת וואי, בא לי גם להיות יוטיוברית, ומאוד אהבתי, כמו שאתם יודעים, לצלם ולערוך. אתם יודעים איך התחלתי את היוטיוב? אז ב-2013 פתחתי את הערוץ יוטיוב שלי. בין הסרטונים הראשונים שלי היה שיתוף פעולה עם טל, כי אני יום אחד כזה רשמתי לה, היי, אני צופה שלך ואני ממש אוהבת אותך, ואני אשמח לעשות איתך שיתוף פעולה ביוטיוב. בזמנו שיתופי פעולה זה לא היה לבוא ולצלם פיזית עם הבן אדם, כאילו שרואים את שתינו בסרטון. זה היה שפשוט את אומרת, אני עכשיו הולכת להראות לכם את המומלצים שלי לחודש, והסרטון הזה זה שיתוף פעולה עם היוטיוברית הזאת. אז פשוט אמרתי, הסרטון הזה הוא בשיתוף פעולה עם טל ביוטי, זה היה שם הערוץ שלה. ביוטיוב של פעם, אם אתם זוכרים, תגידו לי אם גדלתם על היוטיוב של פעם, כי אני יודעת שיש כבר הרבה שלא ממש מכירים את פעם, אני מדברת איתכם על 2013. זה היה פופולרי שיהיה לך שם מיוחד לערוץ. לי זה היה מיכל אם, כאילו מיכל מצוב, יענו, האות הראשונה של השם משפחה שלי זה אם, אני M&M. כאילו כן רציתי לקרוא לעצמי בשם המלא, אבל חששתי שהאנשים שלמדו איתי בתיכון, אז יגלו את הערוץ יוטיוב שלי, עזבו את זה שבסוף כן גילו אנשים כשהייתי בצבא, וגם בתיכון מישהי עלתה על זה. אז אני התחלתי את הערוץ שלי כשהייתי בכיתה י"ב בתיכון. טל קטנה ממני בשנתיים, כמו אחותי ענבל שקטנה ממני בשנתיים, הן באותו גיל. כאילו, אני 29 והן 27. והפעם הראשונה שפגשתי את טל, זה כשהייתי בצבא. אם אני לא טועה, היה לנו צילומים לאיזשהו מגזין אינטרנטי שקראו לו דיימונד. נראה לי זאת הפעם הראשונה שפגשתי אותה. וגם נפגשנו שם פעם ראשונה עוד יוטיובריות שהן היו פעם. חלק מהן אנחנו עדיין בקשר וחברות עד היום, שזה מטורף. וחלק מהן כזה, אתם יודעים, עבר זמן, כבר לא בקשר. וזה מה זה מדהים בעיניי שהצלחנו ככה לשמור על קשר כל השנים האלה.
כי כשנכנסתי ליוטיוב, אז מן הסתם רציתי, אתם יודעים, למצוא חברים חדשים, כי הייתי כזה ילדה חנונית בבית ספר, ווואלה רציתי חברים. כאילו לא חיפשתי חברים בשביל הרשת, או חברים בשביל שיעלו לי עוקבים או משהו כזה. באמת חיפשתי חברי אמת, ואני יכולה להגיד בלב שלם שטל היא בין החברי חיים שלי, כאילו אני כבר לא מחשיבה אותה לחברה מהיוטיוב. ברור שעדיין אנחנו כאילו מצטלמות ביחד ועושות דברים ביחד שקשורים לרשתות, אבל החברות שלנו לא קשורה רק לזה, זה הרבה מעבר. ויש כאלה שיגידו אין דבר כזה חברים מהתעשייה, אני לגמרי חושבת שיש דבר כזה, פשוט צריך למצוא את החברים האמיתיים. צריך בפינצטה לבחור חברים. אני יכולה להגיד שכן יש לי המון חברים, קולגות מהתעשייה, אבל לא כולם אני מחשיבה אותם כחברי אמת. יש כאלה שהם חברים יותר קרובים שלי, ויש כאלה שפחות, ויש כאלה שעם השנים התרחקתי מהם מכל מיני סיבות, ויש כאלה שהתקרבתי אליהם פתאום יותר. ואני יכולה להגיד שמה שמדהים עם טל זה שהיא בחיים לא הכזבה אותי בתור חברה, וגם תמיד יש בינינו את הפרגון ההדדי הזה, וזה שאנחנו מנסות להרים אחת את השנייה. זה באופן כללי משהו שמאוד חשוב לי בחברים, נראה לי לכל אחד בתכלס, ואני חושבת שזה בין הסיבות למה באמת כל השנים האלה אנחנו עדיין חברות. זה מה זה מטורף לראות איך גדלנו כל השנים האלה, כאילו גם מול המצלמה. ואני כל כך גאה בה על התוכן שהיא עושה ברשתות, יש לה המון תוכן ערכי, ואני גם ממש גאה בה על המותג של המלאיה, שלמי שלא יודע, למרות שחפרתי על זה, יש לה מותג של בגדי ספורט, ובאמת הבגדים מושלמים, אני חורשת עליהם, אני עכשיו עם אחד הטופים שלה, אני כל יום רק עם הטופים שלה, כי הם פשוט הכי נוחים. למרות שזה טופים של ספורט, אבל לי זה נוח גם ליום יום. היא באמת ממש משקיעה במותג שלה, זה, אתם יודעים, מותג ישראלי, קטן, עצמאי. אז אם אתם רוצים לפרגן לה ולקנות איזה משהו, אולי טייץ או מה שבא לכם, אז אני אשים לכם קישור בתיבת מידע למטה של האתר שלה. ואם אתם רוצים, אז יש גם את הקוד קופון שלי, שהוא מקנה לכם 12% הנחה. פשוט תרשמו מיכל באנגלית, אם גדולה. וואי, אני זוכרת שהיא סיפרה לי כשהיא רק התחילה לצאת עם רונן, והיא מה זה התרגשה, ובאמת כאילו זה הרגיש שזה האחד שלה. זה כאילו מדהים לראות מהצד זוג שכאילו את ראית אותם מ-day one, ופתאום איך הם כזה בסוף מתחתנים וילדים ושמחה ואומייגאד. אז זה החלק הזה בוולוג שאני אומרת לכם שאני מזמינה אתכם להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן אז תגיבו אימוג'י של קלה. אגב, יש לי גם אחר חתונה. וואי, יום אחרי יום חתונות זה מאתגר. המון שמחות. אז אני צריכה המון כוחות ולהיות ערנית. אולי אני אשתה מלא קפה, שיהיה לי ככה קפאין. אני מרגישה שאני כל הזמן אומרת, זה עונת החתונות. אבל שמתי לב שרוב החתונות קורות בקיץ פשוט. וואי, שמתם לב שמלא כוכבי רשת לאחרונה מתחתנים? וואלה, 2024 זה נראה לי שנת החתונות. סיימתי. וזה לוק שעשיתי. מרנין חושים. אוקיי, עברנו ללבוש, אז בוא נעשה כאן טרנזישן, כמו שאני אוהבת, 3-4. הופה, וזה הלבוש שלי. מיכל, למה את לובשת ג'קט? נורא חם. אני פשוט נוסעת ברכבת, סופר קר ברכבת, וזה גם למה אני כרגע נועלת נעלי סניקרס. לא בא לי להיות ברכבת עם עקבים, אז שמתי את זה בתיק. אגב, אני לא יודעת אם אתם מזהים, אבל כבר לבשתי את הסמלה הזאת, עם הפרימרה של המרוץ למיליון. אז לבשתי אותה רק פעם אחת, ווואלה בא לי לנצל אותה עוד. כן, ממחזרת בגדים, אני לא מאלה שלובשים פעם אחת וזהו ביי. גם הוספתי תכשיטים, יד אחת, וזאת היד השנייה, ומתחת לסמלה כמובן שמתי מכתב, כי גם היא סופר קצרה, אז כאילו אם זה יתנופף, יראו פשוט טייץ קצר. שלא נשכח כמובן את השימי המפורסם, ושימי שימי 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 יו או או אה סוואה
מקסים. השעה עוד מעט 2:40 ואני כבר צריכה לצאת לדרך, אז יאלוש! ארזתי תיק כי אני לא הולכת לישון בבית לשלושה ימים הקרובים, ועכשיו תהיה לי נסיעה של הסמכות. אל תשאלו איזו נסיעה הייתה לי עכשיו. כאילו, על המזל שלי, אני יצאתי בכוונה טיפה יותר מוקדם. אני תמיד אוהבת להגיע לקבלת פנים, ואני חס וחלילה לא רוצה לאחר את החופה. בקיצור, אני מגיעה לרכבת, נוסעת, הכל טוב ויפה. פתאום בום, תקלות ברכבות, קרה איזה משהו, ופשוט ביטלו רכבות ושינו לנו את המסלול, והייתי צריכה לחכות לרכבת חדשה. ובקיצור, בלגן אחד שלם. ואני אומרת, אומייגאד, יש מצב שאני הולכת לאחר. לקח קצת זמן והכל טופל. אני כבר רגילה שהדברים האלה קורים לי. אז זהו, אני הגעתי לאשקלון, ועכשיו אני בדרך לאולם. אני בדיוק מנווטת, כל הכבוד לי, כי כמו שאתם יודעים, אני וניווטים לא בסטיז, אבל נראה לי הולך לי טוב בינתיים. אוקיי, נראה לי שהגעתי למקום, מקום בים. וואלה, זה ממש ליד הים. וואלה, ממש יפה כאן, ממול יש את הים, יש כאן מקומות ישיבה, תראו איזה נוף מהמם. עוד מעט תהיה שקיעה ואז יהיה עוד יותר יפה. קבלו, מי העתיק ממני? הוא גם הלך על אותו הלוק שהוא לבש בפרימירה של המרוץ. אתה רמזי מקופה ראשית. סבבה, אבל זה כי רונן אוהד הפועל. נכון. וואו, התאורה באמת טובה, בגלל השמש. אני הולכת לנסות פרגית עם חמת בוטנים. אה, טעים. שילוב מעניין, לא מוזר. לחיי טל. ורונן. לחיי אהבה. מי שלא יודע, אני שידחתי בין טל לרונן. נכון! אומייגאד, ספר. אוקיי, לא באמת שידחתי ביניהם, אבל ביום שטל יצא לדייט הראשון עם רונן, אז צילמתי סרטון עם טל בבית שלה, והתעזרתי לה להתארגן לדייט, אמרתי לה, תלבשי את זה, ככה יהיה לך טוב. והוא הביא לה את המזל הטוב לדייט הראשון עם רונן. אמרתי לה בהצלחה, וזה היום, ולא ציפיתי לשנייה שהדייט הזה יגיע לחתונה. אשכרה. לא ציפיתי בחיים. חברים, יש לו מקום בגן עדן. ממש, אמרה לי סתם, אני יוצאת לדייט. אמרתי, טוב, יאללה, אני מאחל לך בהצלחה, שתחתנו. לא ציפיתי לרגע. באמת אמרת את זה? נראה לי. בוא נדייקוני. ממש. אימא ליור, מה הסיכוי? והיא זוכרת את זה עד היום. כן, אני עד היום זוכרת את זה. היא לא תשכח לי את זה בחיים. אלרום המחתן. מה הסיכוי שאני אפגוש את הכלה כשאני בשירותים? טל הייתה פה, עושה לי היי שלום, ואני כזה אומייגאד מזל טוב. וואי, צחוקים שנפגשנו בשירותים. אימא לאיזה יפה היא, אני עוד מעט אראה לכם אותה. אין דברים כאלה, אין. בכל מקרה, אני באתי להתרענן, כי אני כל כך מזיעה, עוד לא רקדתי וכבר חם לי. פשוט בואו, אנחנו ליד הים. קבלו איזה יפה. שמו כאן כל מיני כזה דברים להתרעננות, דאודורנטים, דברים לשיער, מסריק. תראו איזה יפה האולם, אומייגאד. בול הסטייל של טל. או, תראה מגניב, יש פה גלגל, מה זה? תסובב? מה יצא לך? אה, זה אומר איזה שתייה אתה שותה כאילו. מה נשמע? תודה רבה. וואי, איזה יפה זה? קבל. לחיים. לחיינו. תראו את הכלה. איזה מהממת. מה זה? קרפצ'ו. קרפצ'ו, נראה טוב, תודה. לחיים. תראו את היפה, שרון, שלא מזמן התחתנה. ממש לפני חודש התחתן. ראית את הבלוג חתונה? אהב? איזה יופי. אני גם אקח. תודה. הסדו, וואי, זה חם. קבלו את השקיעה, איזה יפה היא. וואו, השמיים מדהימים. עכשיו כבר אנשים מתחילים להגיע מאחורי הקלעים של חייהם של יוצרי תוכן, מצלמים תמונות. וואי, איזה שווה, היא מלא, וואו. איזו שמלה, מיטלוש, דווקא, היא מלא, איזה שווה. איזה בוקים, שוזי דופקת לה, ולה.
מה אני? מה הקשר? לא, לא צריך, די, אני לא אשתמש בתמונות, חבל סתם לצלם אותי. קרי? תגידי סתם. וואו, גרל, יפה. דוגמנית, ויקטוריה סיקרט, דחוף עכשיו. איזה מתוקות! איזה נסיכות קטנות! אימא לא, איזה חמודים! אני מאוהבת! אימא לא! קלה. אומייגאד! אומייגאד! ברוכים הבאים לכל האורחים היקרים. מזל טוב למשפחות היקרות. מזל טוב לחתן ולכלה היקרים שלנו. ברוך אתה אדוני, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. טבעות בבקשה. הרי את מקודשת לי לטבעת זו, כדת משה וישראל. אדוני, אלוהינו מלך העולם, נותר האדם. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שיצר את האדם בצלמו ובצלם דמות תבניתו והתקינו ממנו בניין הדעת. כל ששון לכל, כל עשרים לך, כל חתן וכל כלה. כבוד הרב, כבוד הרב. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו לזמן הזה. אמן! גם הכלה קנתה לחתן מתנה, רוצה לענות לו אותה. לא, אני מתה. המעמד המרגש הזה ברשות החתן והכלה לברך את כל חיילי צבא הגנה לישראל. אמן. כל החטופים שיחזרו במהרה בעזרת השם. אמן. כל הפצועים שלח להם הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה. אמן. לברך ולצפה לשנה טובה שתבוא עלינו, חיים טובים, בשורות טובות עלינו ועליכם ועל כל ישראל. אמן. אמן. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימינו. תדבק לשוני לחוקי, אם לא אזכרכי, אם לא יעלה את ירושלים על ראש שמחתי. יפות! יש לנו כאן חתיך עם מלא, תעשה לי ילד! זה הקרבת שלי. אה, מהמם, תודה. זה כנף בבקר. לחיים, תראו את אמא השווה שלנו, האמא הטריה. Take a step.
pieces is a form of art. טוב, אני לא חוזרת הביתה, השעה עכשיו 1:00 ואני הולכת לישון אצל אלרום כי יש לנו לא מחר, יש לנו היום כי כבר יום חדש עוד חתונה בערב. אם הגעתם עד לכאן תאכלו מלא מזל טוב לטלוש ורוננוש. זהו, אוהבת אתכם מלא מלא, וואי אני נשמעת כאילו אני צרודה. כן. האמת שצעקתי מלא במוזיקה. היא שרה. המוזיקה הייתה חזקה, אז צרחתי. את יודעת, כל פעם שהיה שיר שאהבת, צרחת ואנשים מסתכלים, יואו. וואי, כן. כשאני שומעת שיר שאני אוהבת, אני ישר כאילו שרה בקולי קולות. טלוש, היה כיף ברמות, ואני מאחלת לכם מלא מלא אושר, אהבה, בריאות. אני רוצה ככה טלטולים קטנים. אני רוצה לעשות בייביסיטר. יאללה, צרופה עליכם.